אביב. טוב, יאללה, אנחנו מתחילים. ערב טוב לכולם. אני אקרא לכם אולי כתבת עיתון ש... ראיתי ככה, זה לא עיתון בדיוק, בעצם זה אחד האתרים באינטרנט כנראה, אני לא זוכר אם זה הוויינט, אני לא זוכר איזה, מישהו שלח לי את הכתבה הזאת. ג' צעיר שטבע בים לא הלך למשרד שכב במשך יותר משנה במצב של צמח בבית החולים. הוא לא הזיז שריר בגופו ולא הגיב לשום גירוי, אלא שלפני כמה שבועות, דוקטור נטה לוין, היא הנוירוכירורגית של בית החולים הדסה עין הכרם, היא החליטה להכניס אותו לבדיקה יסודית חדשה שתסרוק את פעילות המוח שלו. ופתאום מגלים משהו מיוחד. מגלים שהתוצאות היו מדהימות. התברר שהצעיר שומע, ותבינו, הוא היה במצב של צמח, כן? הוא שנה במצב של צמח. מחובר, מונשם, לא מתפקד בכלל. אבל ברגע שעשו לו סקירה מוחית חדשה, מתברר שהצעיר שומע, מבין כל מה שקורה סביבו. אך למרות המצב הקליני שלו, שלא השתנה, הוא עדיין כביכול כלו בתוך גופו. שימו לב טוב. תופעה לכאורה מזעזעת. עד היום חשבנו שהוא לא, הוא כלום. אבל זה כלום, חס ושלום. הוא צמח, הוא לא מגיב, לא שומע, לא... פתאום מתברר שכל מה שאומרים לידו הוא שומע. כל מה שמדברים עליו הוא מבין, הוא מרגיש. רק הוא לא יכול אפילו למצמץ באף אף שלו. משהו בפנים צועק, אבל הכל לא נשמע. עם זה אני רוצה להתחיל את ההרצאה שלנו, כי לפעמים גם כל אחד מאיתנו יש לו בחינה כזאת. בחינה שהוא מרגיש שאני, לא יודע, כלו באיזשהו מקום מסוים. אני אסביר לכם מה אני מתכוון. הילדים שלי מגדלים צבים, בסדר? אוקיי? מה אני אעשה? זה, יש לנו פשוט גינה גדולה, אז הם תופסים צבים, מאחסנים בגינה, אוקיי? והצבים כאילו מרגישים בבית, עושים מבע להם, מסתובבים חופשי, כאילו... חשבתי לעצמי, איך היום אחד הייתי נולד צב? לא נולד צב, אבל כאילו פותח את העיניים, ואני צב! אני צב! אני מנסה לרוץ כמו שאני רגיל! אני לא יכול, אני צב. אני מנסה כאילו לצעוק, חבר'ה, זה לא אני! אני כאילו... אבל כולם רואים אותך צב. ואין לך כוח לזוז, ואתה קשה, ואתה כבד, ואתה תקוע בשריון שלך. וזה לא מה שאתה רגיל לעצמך, זה משגע אותך. כי אתה מכיר עצמך אחרת. אתה יודע מה אתה מסוגל, אתה יודע מה אתה רוצה, אתה יודע מה היו השאיפות שלך, פתאום אתה צב. למה אני אומר לכם את זה? כי יש תקופות לאדם שפתאום הוא כבול בכזה שריון כזה. פתאום מישהו שם עליו תיק, טק. אתה צב, מאמיני, צב, צב. היה איזה ארנב, ראה צב ערום, רץ ביער. אמר לו, מה זה? אמר, ברחתי מהבית. אבל... בדרך כלל, אה? למה אני אומר לכם את זה? יש הרי פרשה בתורה שנקראת פרשת המרגלים. והמרגלים בעצם עם ישראל, משה רבנו שולח אותם לראות את הארץ המובטחת. הם יוצאים 12 חבר'ה. הטובים שביניהם לכאורה, מי שאנחנו מכירים, היה יהושע וכלב. פה חז"ל מלמדים ששינוי שם של האדם יכול להשפיע על עתידו. כיוון שיהושע בן נון לא היה נקרא יהושע, אלא הושע בן נון. כלב היה יחד איתו בצד החיובי, אז הם היו צריכים להילחם, כי הוא יכול להילחם, נגד עצה של 10 מרגלים. אז משה רבנו מוסיף לשמו יוד. לכן נקרא לו יהושע, שיוכל להתמודד מול 10 אחרים, שהם כביכול ישפיעו עליו. והעשרה אחרים, על פי הקבלה, זה לאו דווקא, זאת אומרת, בוא נקרא, זה לאו דווקא אלה אותם אחרים, אבל זה כן דווקא 10. הרי לא סתם יש 10 ספירות. ברור שאנחנו מדברים על האנשים האלה שהיו... זה לא מה שאנחנו מבינים, אני אסביר למה אני אתכוון תכף, אבל... גם לנו יהיה 10 בחינות כאלה שיפריעו לנו בחיים. שיעקבו אותנו מלהגיע לארץ הנבחרת. לארץ הנבחרת שלנו, שלך. ארץ הכוונה דבר משום רצון. מה זה? לא נקרא ארץ, נקראת ארץ. יש מה שאני רוצה. אני רוצה להגיע לשם. יש לי רצון פנימי מאוד גדול להגיע, אבל משהו יעצור אותי בדרך. אתן לכם דוגמה, אני אספתי את זה ככה מאיזשהו מקום נחמד כזה. כל מיני אנשים שעצרו אותם בדרך, תנסו לזהות על מי אני מדבר, אוקיי? הם נדחו על ידי חברת הקלטות שאמרה שהם לא אוהבים איך שהם נשמעים. והנגינה על גיטרה זה כבר פסה. מי אלה? הביטלס, בדיוק, חשפושיות. תחשוב, אני מנסה לדמיין את החברת הקלטות שדחתה אותם.
זרוק אותם 20 שנה קדימה, הרי הם בוכים על הרגע שהם נולדו בכלל. אבל הביטלס יכלו להיכנס לדיכאון, הנה לא רוצים אותנו, גיטרה זה כבר פסר, יאללה הביתה. לא. המשיכו נהיו הביטלס. סולק מנבחרת הכדורסל של התיכון והלך הביתה, נעל את עצמו בחדר ובכה. מי זה? מייקל ג'ורדן. מייקל ג'ורדן, אוקיי? תקשיבו טוב. אני פעם ציטטתי, יש משהו של ג'ורדן שמספר, יש כזה קליפ כזה שרץ חזק באימיילים. על ג'ורדן, אוקיי? רואים אותו כאילו דדדדדדדד. הוא אומר על עצמו ככה, 9,000 זריקות פספסתי בקריירה שלי. הוא סופר כל אחד שהוא זה, לא משנה, טוב, 9,000 הוא אמר שהוא פספס. הפסדתי כמעט 300 משחקים. 26 פעם, בתחו בי, שאני אקח את המשחק, הלכתי על זריקה, ופספסתי. נכשלתי שוב ושוב ושוב בחיי. וזו הסיבה שהצלחתי. שימו לב טוב. אמר לי פעם שחקן כדורסל נבחרת הנוער של מכבי תל אביב. הוא אמר, היינו במשחק, משחק הכי חשוב בליגה. היו סך הכל עוד 20 שניות לסיום המשחק, כאשר התוצאה היא הבדל של אחד, כמובן נגיד זה היה 88 לנו, למכבי תל אביב נערים, ו-89 לקבוצה היריבה. המאמן לוקח אותם לפסק זמן אחרון, זהו, 15-20 שניות, זהו, זהו, זהו. הוא לוקח אותם לשיחה, אוקיי חבר'ה, כל השנה התאמנו לרגע הזה, אוקיי? לרגע הזה. אני זורק אתכם חזרה למשחק, אתם יודעים בדיוק מה לעשות, איך לעשות, התאמנו על זה שנים. מושיקו! אתה לוקח את הזריקה. זהו, הוא מוסר לזה, אתה מוסר לזה, מושיקו, אתה לוקח את השוט, אתה לוקח את השוט, הזריקה האחרונה. הזריקה שהולכת להכריע. ניצחנו או הם ניצחו? עולים למגרש, כולם... הקהל כולם, כולם מדדות. זהו. הכדור מתחיל לזרק לאחד, לשני, לשלישי. מגיע למושיקו, מושיקו מכדרר. זהו, 10 שניות, 7, 8, זהו, תכף תכדרר. זרק, זרק מושיקו. ומושיקו מהסס, הכדור שלו ביד, הוא מעביר למישהו אחר. מישהו אחר זה אבנר, זורק. ומחתי. הפסידו את המשחק. מירדנו לחדר ההלבשה, כולם בדיכאון, דיכאון, דיכאון. המאמן קורא לי, מושיקו, כמו זה שם בדוי, כן, לא קורא מושיקו, אין שחקן כזה מוצא למושיקו. יש, לא יודע, מיקי. מושיקו יורד לחדר ההלבשה, המאמן קורא לו, אומר לו המאמן, מושיקו, למה? למה? אמרתי לך, אתה לוקח את הזריקה, למה לא זרקת? הוא אמר, המאמן, תאמין לי, אני לא... היה לי הרגשה לא טובה. היה לי הרגשה לא טובה, אני לא יודע, לא שמחתי על עצמי. אמר לו, מאמן, חמוד שלי, אני מאמן 25 שנה. תבין שאם אני בוחר בך לעשות את הזריקה האחרונה, אני יודע מה שאני אומר. אני יודע מה שאני עושה. אם אתה לא סומך על עצמך, לפחות תסמוך עליי, שאני יודע מה שאני עושה. למה אני אומר לכם את זה? כי על פי הקבלה, כל אחד מאיתנו הגיע לעולם הזה ממרחק כל כך גדול. כתוב שהנשמות שלנו היו חצובות מכיסא הכבוד. כתוב במקובלים שבכל רקיע ורקיע ושבעה רקיעים, זה 500 שנה זמן פוטנציאלי, כלומר שלא בפועל, לנשמה להגיע. כבכל 500 שנות אור נקרא לזה. הנשמה הגיעה למרחק כל כך גדול. למה? למה? למה הגיעה לפה? היא הגיעה לפה לעשות שליחות מאוד מאוד מדויקת. לכן אומרים חז"ל שיש שלושה שמות לאדם. השם שקוראים לו אבי ואימו, השם שקוראים לו חבריו, והשם שכתוב לו בספר בריאתו. מה הכוונה? לכל אחד מדברים שלושה שמות. שם אחד זה מה שההורים קראו לילד, וזה שם, שתקשיבו טוב, הוא מגיע במעין נבואה להורים. לכן על פי היהדות אנחנו... דיברנו על זה פעם באחת ההרצאות, דיברנו על שמות בכלל, לא נפרט כרגע, אבל השם של האדם משפיע המון המון על כל עתידו הרוחני. אני מדגיש ומדייק, לא שהשם יכריח אותו לכאן או לכאן, לא אם אני אתן לילד שם של צדיק, ודאי הוא יהיה צדיק, או להבדיל שם לא טוב, אז הוא יהיה ודאי רשע, אבל השם כן יעזור או יקשה על ההתפתחות הרוחנית של הילד. ולכן סתם דוגמה, הגמרא שואלת למשל, מהי רות?
גמרא מסכת ברכות שואלת, מהי רות? מהי זה מה? למה לרות לא שינו לה את השם? רות המואביה, מי שאנחנו מכירים אותה משבועות ובועז ורות, אוקיי? מגילת רות, זאת אני. אז רות הרי התגיירה, הייתה מואביה, הייתה רות המואביה. אבא שלה היה עגלון מלך מואב. בדרך כלל אדם שמתגייר משנים לו את השם. נגיד גבר שמתגייר, קוראים לו אברהם, אישה, שרה, אם בא להם איזה שם אחר, אוקיי, משהו אחר, אין בעיה, אבל לא, כאילו, בדרך כלל משנים את השם, לא משנים את השם הקודם שלהם. למה רות לא שינו לה את השם? זה השם המואבי שלה. אז חז"ל אומרים, מכיוון שהיא עתיד להיוולד מן הבן, כוונה דוד המלך, לעתיד לבוא, שהולך, שהוא ריבה הוא לקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות, הוא ירווה את הקדוש ברוך הוא, הקדוש הוא ירווה מרוב התהילים שהוא יגיד לו. אז כיוון שכך, רות, ריבה, יפה. זאת אומרת שלא שינו את השם, כי גם לרות, אבא שלה, הקדוש ברוך הכניס בראש שלו, תקרא לרות, כי זה הולך להגיד על העתיד שלה. זה משהו שמעין נבואה קטנה, אפילו לעגלון מלך מואב, כל שכן לכל אחד מאיתנו. לכן ההורים צריכים להחליט ביחד בתוך תוכם איזה שם לתת לילד. ממילא זה שם אחד שקראו לי הוריי, יש שם שקראו לי חבריי, זאת אומרת לפי ההתנהגות שלי. ויש שם אחד וזה שם שאני לא מכיר אותו. שם שכתוב לי למעלה. השם שבעצם מביע את המהות שלי או את השליחות שלי בעולם, ועל זה אני רוצה לדבר היום. מהי השליחות שלנו בעולם? שמה באנו לפה? כל זה ועוד, להרצאה שלפנינו. אסביר להם מה אני מתכוון. ברור שבאתי פה לעשות איזושהי עבודה מסוימת. וזו לא עבודה פשוטה, כן? לא באתי, אני כבר אומר לכם מראש, אף אחד פה לא בא לאכול פלאפלים, לא בא לשחק חמש אבנים וגם לא קלאס. באנו פה לטיפה, טיפה משהו יותר רציני. השאלה היא כזאת, שואלים מקובלים, האם באתי לעזור לאחרים או באתי לעזור לעצמי? עונים חז"ל, אם באת לעזור לאחרים, נראה לך שבורא עולם צריך אותך? סליחה שאני אומר לך את זה. כאילו בורא עולם לא יסתדר בלעדיך, בוא'נה יעקב, אתה חייב לעזור לי, אוקיי? רד פה לעולם, תעזור לכמה מסכנים, שמע, לא יכול בלעדיך, תציל אותי. נו באמת, בורא עולם תאמין לי, לא צריך אותך, חמוד שאני אסתדר בלעדיך, זה... אלא מה? בורא עולם לא הביא אותי לצורך אחרים. ממש לא, תכף תבינו. אלא הוא הביא אותי לעולם אך ורק לצורכי. האלוקים ברא כוח נורא והיום, חזק ברמות אדירות, שנקרא כוח האנוכיות. הרי אם אני אשאל אנשים, למה אתם מתחתנים? כולם מתחתנים פה מסיבה אחת ויחידה, אגואיזם. אני רוצה, אני רוצה, אבל לא משנה מה. אף אחד הרי לא תחתן, אוקיי, אני מחפש בחור מסכן, בוא נעניק לו. לא. אני מחפש בחור ברמה, קלאסה, אתה יודע, נראה טוב, זה... אני חושבת רק על עצמי. תודו אבל, תודו. אתם מקבלים תמונה מאיזה טיול. את מי אתם חפשים ראשון? את עצמכם. הנה, אני זה חמוד, אני... אדם נמצא במרכז חייו, תקשיבו טוב. האלוקים ברא כוח אדיר ונורא שנקרא כוח האנוכיות, ותכף נדייק שהכוח הזה הוא לאו דווקא שלילי בעצם, כי האלוקים לא בורא דברים שליליים. אז הכוח הזה גורם לי באמת לחשוב על עצמי כל הזמן. בוא נהיה אמיתיים, אתה בראש וראשונה חושב רק על עצמך. כל התלבטות שיש לי בחיים, בדרך כלל זה תלוי, נקרא לזה איפה אני נהנה יותר, איפה אני סובל פחות, בערך אותו דבר, אותו רעיון, אבל אני חושב על עצמי. גם בכלל רוחנית, אוקיי, אני נגיד אני אעזור לאחרים, למה? יהיה לי שכר בעולם הבא, אני מחפש אינטרסים אישיים, זה לא באמת שבאמת אכפת לי מהשני. ואולי זה נכון. מי אמר שצריך להתאכפת מהשני? אסביר למה אני מתכוון. יש גמרא, אני אקריא לכם את הגמרא הזאת, זה גמרא שאומרת שבעצם האדם נברא יחידי. למדנו פעם את הגמרא הזאת, אז אני לא ארחיב, הגמרא מסכת סנהדרין, דף ט"ו, אומרת ככה. לפיכך נברא אדם יחידי. הרי האדם נברא יחידי, כמובן לא אלוקים ברא אלף בני אדם, אלף פרות כן, לא אלף בני אדם, בן אדם אחד. לפיכך נברא אדם יחידי ללמדך שכל המאבד נפש אחת מישראל. מעלה עליו הכתוב כאילו איבד עולם מלא. אותו דבר ההפך, כל המקיים נפש אחד מישראל, כאילו קיים עולם ומלוא. מסיימת הגמרא ואומרת, לפיכך, כל אחד ואחד, בלי יוצא מן הכלל, חייב לומר, בשבילי נברא העולם. זאת אומרת, האלוקים רוצה שאני אחשוב ככה ואני ארגיש ככה, בשבילי נברא העולם, כל מה שאתה רואה סביבך זה הכל בשבילך. תבין כמה אתה יקר לי, אומר בורא עולם, אבל תכף נבין מה הכוונה. ממילא אומר בורא עולם, שולח אותך פה למטה בשביל מה? כדי שאתה תתקן את עצמך. ולכן, תכף דוגמה אחת, כן פשוטה. יש
יש בשבת, אנחנו נוהגים לחסות את החלות. יש שתי חלות, לוקחים מפה יפה, ומחסים את החלות ככה, זהו. נגיד שזה נפתח לי. זה לא תוכנן, אני לא התכוונתי. זהו, הנה. אני מחסה את החלות. עכשיו, למה מחסים את החלות בשבת? יש שני פירושים. פירוש אחד, זכר למן, שהיה יורד מן, הכוונה היא כזה אוכל מן השמיים שיורד במדבר, 40 שנה אכלו מן, הוא היה יורד בשתי שכבות של טל, שכבה תחתונה, זה מפה תחתונה, שכבה עליונה, זה מפה עליונה, יפה מאוד, זכר לזה. סיבה שנייה, זה כדי שהלחם לא יתבייש. מה זאת אומרת? תקשיבו טוב. יש דבר שנקרא, אם הבנות פה עשו סעודות אמנים, אז יש סדר בברכות. נגיד, יש לי משהו שנותנים לי לאכול, אני לא יכול לברך מה שבא לי, יאללה, אתה ואללה, לא, יש סדר. סדר חשיבות. זה נקרא מגע אש. מה זה מגע אש? מתחילים מם, זה מזונות, כל דבר שקשור לחיטה כזה דבר אחר. מגע אש, מם זה מזונות, ג' זה גפן, אחרי זה עץ זה העין, אחרי זה א' זה אדמה, ושין זה שהכל. לא משנה. מבחינתנו, כאשר עושים קידוש בשבת, אני אמור להקדים את הלחם לכוס. זאת אומרת, המזונות, הלחם, יותר חשוב מהיין. אז אם אני מברך על היין קודם, הלחם מתבייש, אז מכסים אותו, שלא יראה, כאילו, אל תציץ. עכשיו, אני סיפרתי את זה בישיבה אצלנו, זו ישיבה שבעלי תשובה, כאלה, כאלה, חמודים. אחד המחורים מאוד התלהב, סיפר את זה בשולחן שבת להורים וזה, ויש שם גם אחים שלו, והוא קולט את אחיין שלו, הקטן, שומע את זה, ומדי פעם מרים את ה... אומר לו, מה הקטע שלך? אז הוא אומר, אני מחפש אם הלחם מתבייש או לא, אני לא רואה שינוי בלחם, כאילו, מה אתה... שימו לב טוב, השינוי הוא לא צריך בלחם. הרי הלחם לא מתבייש, כאילו, מה, אתה מברך לפנה? בוא, אני לא מדבר איתך עכשיו, אין בעיה. לא, עזר אותך, חפשתי אחרי זה. בינינו, הרי הלחם לא אכפת לו משום דבר, זה לחם, וגם מה אכפת לו מי אוכלים אותו ראשון, מה זה שטויות האלה? אלא מה? זה רגישות שלך. האלוקים רוצה שאתה תהיה רגיש. והרגישות הזאת צריכה להיות שיהיה לה אכפת, אפילו, מהלחם או מה... אז אחד הבחורים עשה צעד קדימה, הוא אומר, אוקיי, הרב, הבנתי. אז למשל, כשאדם מפהק, אז אם הוא בחברת אנשים, מן הראוי שישים את היד, כאילו, אתה יודע, אל תשאב אותי, כאילו, שים את היד, אבא לה, יפה. אז זה כדי לא, נקרא לזה להגיעי, לא יכול להגדיר את זה, לא לשאוב אחרים. מה קורה אם אני בשתיים בלילה, נוסע עם הרכב שלי, בכביש איילון, אין אף אחד איתי עכשיו, אוקיי? בא לי פיהוק כזה עסיסי, תן ליהנות מהפינוק עכשיו. האם אני צריך לשים את היד או לא? שמעתם שאלה? עוד נגזרת אחת. אני הייתי במסעדת יוקרה, לקחתי את אשתי, אמרתי לה, אוקיי, אנחנו אוכלים במסעדה. תמול להם, זה קשיבו, תמול, אנחנו במסעדה. אנחנו חושבים במסעדה, אז מולנו ישבו שניים, זוג גם מאוד אקסקלוסיבי, מאוד עדין, אז בסוף הסעודה חילקו להם קיסמים. אז איך אנשים איכותיים מתעסקים עם הקיסם? עושים ככה. אוקיי? לא, לא. שם זה יד, לא, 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 ציץ, יפה. עכשיו, לא, מאוד נהנתי, זה יפה, אתה רואה, יש קלאסה, יש קלאסה. כאילו, מה אתה חולה עם הרופא שיניים שלך, תקל, כאילו, מה, כל ה... אז עכשיו, בסדר, הבנתי שאנחנו מסעדת יוקרה, ושום מולי אנשים, אני מביא, צריך לכולי, בסדר. אני לבד בבית, הרבצתי איזה שקשוקה, או איזה, לא יודע מה, איזה עוף, בסדר? כל העוף נתקע לי, אני בא לי, איים, אני גם צריך להיות ככה באמצע, אף אחד לא ראיתי, אין לך בבית, אני לבד בבית, אני גם צריך לא. תקשיבו טוב. את העדינות עם הקיסם, זה רק בשביל אחרים, או גם בשבילי? באה יהדות ומחדשת חידוש מאוד יפה, שבעצם המרכז מאמי זה אתה. גם אם לא היה אף אחד בעולם, אתה באת לעולם לתקן את עצמך, לבנות את עצמך. אני עוזר לאחרים כדי לתקן את עצמי. שוב, המקור, נכון שיש מה לא יפה, אבל לכאורה, אני באמת רוצה לעזור לאחרים, כדי להביא את עצמי לתיקון. לכן אלוקי אמר לי, אתה ייצור חברתי, אתה צריך לדאוג לאחרים וכן הלאה. אבל הנקודה העיקרית, אני באתי למצוא את הארץ המובטחת שלי. את הנקודה של הרצון הפנימי. את הנקודה של האמת הפנימית שלי, ואותה אני רוצה לשנות. לכן אנחנו אומרים בחז"ל, נשמה שנתת בי טהורה. מה זה נשמה שנתת בי טהורה? זאת אומרת,
אני זה לא הנשמה שלי, שימו לב טוב. נשמה שנתת בי. זאת אומרת, מישהו הכניס בי נשמה. אז אני זה לא הנשמה. רק שמו בי נשמה. עכשיו, האלוקי אמר לי, קח את הנשמה הזאת, תבנה אותה. תעצב אותה, אתה מקבל אותה כפיקדון, תתחיל לבנות עצמך. נקודה מאוד חשובה. אני באתי פה לעולם להשתנות, וזה לא דווקא עם אחרים. היה פעם איזה אחד, היה לו כאלה מגפי בוקרים. הוא היה חוזר מוכר הביתה, מוריד את המגף הראשון, בועט אותו, מגף שני, בועט אותו, וכך כל הלילה הראשון. ולא אכפנו השכנים למטה, מגף זה מגף, כל השכנים למטה. יום אחד היה בהרצאה, שמע באמת צריך להיזהר מהשכנים. אבל הוא שכח, בא הביתה, מוריד מגף אחד, פתאום בא להוריד את המגף השני, הופ, נזכר בהרצאה, אחרים, תקן עצמך, הוריד את זה יפה, שם את זה גם. אחרי רבע שעה מקבל טלפון מהשכן מלמטה. הלו! זרוק את המגף השני, כבר רוצים להירדם פה, נו, זריז! מה זאת אומרת? שני דברים. קודם כל... קודם כל, אם אתה משתנה, תשתנה לאורך זמן. לא חד פעמי. נקודה ראשונה. נקודה שנייה, אולי כבר התרגלו לשטויות שלך, אתה מבין? וכבר דבין... ולכן אני אומר את זה מראש, כל מה שאנחנו קראנו על אותם אלה שהפריעו להם בחיים, ההפרעות בחיים זה כדי שאני כן יאלץ להשתנות, ולא שיסכימו עם השטויות שלי. לא שהשכן יתרגל לדפיקות עם האדרבה, השכן יעיר לי כל פעם כדי שאני אשתנה, כי אחרת אני בחיים לא אגיע לארץ המובטחת. אני אומר עוד פעם, אנחנו מדברים על מרגלים, הכוונה היא שאנחנו שולחים אנשים לטור את הארץ. שימו לב טוב, נאמר לטור את הארץ. יש הבדל בין תייר למרגל. דיברנו על זה פעם אחת הרצאות. הם נשלחו לטור את הארץ. ומה שהם עשו זה הם רגלו את הארץ. יש שתי בחינות של הבדל בין תייר למרגל. אני לא אעריך בזה כי דיברנו פעם. התייר בא לראות דבר, ארץ חדשה, אבל בא לראות את הדברים היפים בה. לעומתו, המרגל מחפש את הדברים הלא יפים. שניים באים לאותו מקום. אבל כל אחד יש לו אינטרס אחר לגמרי. הוא רוצה לראות השלילי, לכן הוא מחפש את כל הבעיות, את כל הלכלוך. התייר בא לחפש, גם ארץ זרה, הוא אף פעם לא היה פה, אבל הוא בדיוק ההפך, מחפש את הדברים היפים, תראה לי איזה מוזיאון, תראה לי איזה נוף יפה, לא מעניין את הדברים הלא יפים, אני לא רוצה לראות, בשביל זה באתי לפה. בכל מקום שאני אגיע בחיים, יהיה לי שתי האפשרויות האלה. יצא לנו להיות ליד יישוב שנקרא בת עין, יישוב חמוד כזה מוזר כאלה, כל מיני חמודים כאלה. יש שם אחד בשם דוד הכי טוב. שמעתם עליו פעם? דוד הכי טוב. אמרתי, מה זה השם הזה? מה הוא בוחרי? מה זה הכי טוב? מה זה... לא, לא מנגן את השירה שמחה הזה. אמרו לי, לא, הוא מנגן גיטרה, כל היום קברי צדיקים, חמוד, תקשיב טוב. בחור שאני, אני אומר לכם, אני התלהבתי ממנו, אני לא מוצא הרבה כאלה. מה הכוונה? כל דבר שקוראים לו, אבל אמיתי, כל דבר שקוראים לו, אומר, הכי טוב! הכי טוב! מה זאת אומרת? נגיד, שוטר עצר אותו, נתן לו דוח, דוח של שוטר, הכי טוב! הוא החליק במדרגות, להחליק במדרגות, הכי טוב! אמרתי, תגיד, אבל דם הזה לא סגור על עצמו. קטן לו כדור, סגור אותו באיזה מוסד פה ליד. אני אומר, מה זה הדברים האלה? הוא אומר, לא, הרב, בוא נתחזק עכשיו. הרב, אני מאמין, בן מאמין שיש בורא לעולם. ואני יודע שאותו בורא משגיח על העולם בהשגחה הפרטית, אפילו על הנמלה הכי קטנה שבעולם. אין סתם. אז אם בורא העולם, שהוא אב הרחמים, אין יותר רחמן ממנו, אם הוא גזר עליי שהשוטר צרטט לי דוח, אז דוח מהשוטר הכי טוב! אם בורא עולם ראה נכון, נכון להביא לי דחיפה מאחורה, שאני אחליק פה עכשיו. אז ממנה להחליק במדרגון זה הכי טוב! לא כמו אצלי בתיכון. בתיכון יש כאילו טוב, כמעט טוב מאוד. לא, הכי טוב! הכי טוב. שמעת? ממנה אם אני רוצה לבחור להגיע לארץ הנבחרת שלי, ארץ המובחרת. לא ארץ נהדרת. ארץ מובחרת. זאת אומרת שאני רוצה לראות באמת הבחינה הנכונה שאני צריך אליה להגיע, את השליחות שלי בעולם. מה השם שמיועד לי שם למעלה? הרי אני לא אוכל לדעת אותו. אני אחרי 120 שנה אלה לשמיים. כשאני אלה לשמיים, אז לצורך העניין דיברנו על זה, אם אני צב, לא ישאלו אותי למה אתה לא ג'ירפה, למה אתה לא נמר, למה אתה לא נשר, ישאלו אותי, אבל למה לא היית צב, כמו שהיית צריך ויכול להיות צב. כי איך אני בוחר את עצמי? איך אני יודע אם אני בסדר או לא בסדר? איך אני בוחר אם אני ברמה או לא ברמה? טבע האדם להשוות עצמו לאחרים. אני בדרך כלל משווה את עצמי לאחרים, ויחסית לאחרים אני יודע מה אני. זאת אומרת, אם אני רואה קבוצה של אנשים פחות טובים, אני אומר לעצמי, וואו, אתה יחסית ממש בסדר.
אבל חז"ל כבר אמרו, לעולם יהיה אדם זנב לאריות, מאשר ראש לשועלים. למה? כי טבע האדם ברור שהוא אוהב להרגיש טוב עם עצמו. אז אני אסתכל על אנשים פחות, ותשמע, יחסית אליהם אני ממש בסדר. אני לא גנב, אני לא רוצח, אני לא... ברוך השם, אני אדם חבל על הזמן. נכון, אבל לא נכון. אולי יש בחינה שצריכה קצת לדרוש ממני יותר. קצת להכניס עצמי למשטר טיפה יותר גבוה. שהמטרה היא שוב, המטרה היא שאני אשתנה. אם אני לצורך אדם נכנס לחדר כושר ומרים משקולת, אם מישהו יגיד לו, בוא עזוב, אתה אומר שאתה סובל, מסכן, בוא אני ארים לך את המשקולת, בסדר? בוא אני אקח מנוף שירים לך את המשקולת, בוא אני צריך להתאמץ. המטרה היא, שימו לב טוב, לא שהמשקולת תהיה באוויר, אלא שאני ארים אותה. שני דברים שונים. המטרה היא, זה לא שיקחו ממני את הקשיים, זה שאני אתמודד איתם. ולכן כל העבודה שלנו בחיים היא לאורך כל הזמן. יש ארץ מובטחת, אני שואף, אני מרגיש שאני רוצה להגיע אליה, בדרך יהיו לי קשיים, כל אותם מרגלים שיגידו לי, תעזוב, אתה לא יכול, זה ארץ אוכלת יושביה, והם לא משקרים, שימו לב טוב. כאשר המרגלים בתנך, הם נכנסו לארץ, הם באמת ראו מיטה המונית, פטירה המונית של אלפי אלפי בני אדם. האלוקים עשה את זה לטובתם, כדי שיהיו עסוקים במשהו אחר, ולא יתעסקו עם המרגלים, שהמרגלים יוכלו להסתובב בארץ בחופשיות. אבל הם בחרו לראות את זה שארץ אוכלת יושביה. המרגלים שאנחנו נשלח אותו דבר, אני רוצה להתקבל לעבודה, אני רוצה להתחתן, לא משנה מה. כל דבר, אני יודע שזה בעיה איכשהו להפריע לי. האם אני אבחר להתייחס לזה או לא, ואני אסביר למה אני מתכוון, זה כבר הבחירה שלי. אם היה פעם איזה אחד אמר לחבר שלו, בוא נה, הבת שלי התחתנה עם בחור, אל תשאר. הוא לא יודע לשחק כדור, לא יודע לשחק קלפים, ולא יודע לשתות. אמר לו, מה זה, אם מי שלא יודע לשתות או לשחק קלפים, זה פגם באישיות? אמר לו, לא, זה לא פגם באישיות. על בעיה שהוא כל היום שותה וכל היום משחק קלפים. אז אם הוא לא יודע, אז עדיף לי שלא ישחק. מה זאת אומרת? אם אני לא יודע איך לתפקד בחיים, אולי עדיף שאני לא אתפקד בכלל? ופה מגלים חז"ל סוד. והסוד הזה רמוז, שימו לב טוב. במה שיעקב אבינו בא לבקש ברכה מיצחק, והוא בא לבוש כעשיו. מה הכוונה? אני רק אגלות לכם סוד. הסוד הזה שואלים אותו המקובלים, שוב, זה כל אחד בעולם שלו, אני רק אומר שמחתנו בוא נתחזק בזה. המקובלים מגלים שכל מצווה שאדם עושה, מצווה נשון משון צוותא, כל מעשה חיובי שאני עושה, אני מצטוות לקדוש ברוך הוא, אני מתחבר אליו. כל עבירה שאני עושה, מעשה שלילי, אני עובר, אני מתרחק. מה יקרה אם אני עושה מלא, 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 מלא עבירות? האם אני יכול להתנתק לגמרי מהקדוש ברוך הוא, או לא? זו השאלה. המקובלים מביאים תשובה, שרמוזה בגמרא, שהגמרא הרי אומרת, שישראל, אף על פי שחטא, ישראל הוא. שמעתם את זה פעם? מה זאת אומרת? לא משנה, שימו לב טוב, מה האדם עשה, נקודה פנימית אחרונה חייבת להישאר אצלו. עד כדי כך, שכל מה שאנחנו לומדים על המרגלים והדברים האלה, רק סתם מסבר לכם את האוזן. יש גמרא מסכת בבא בתרא מספרת שפעם אחת רבא בר בר חנה, אחד מהאמוראים, הלך יחד עם איזשהו רועה צאן, הרועה צאן ישב על גמל עם רומח בידו. הם הגיעו וראו אחד ממתי מדבר, אחד מדור המדבר, את השלד שלו. ראו אותו כל כך ענק, שאפילו הרומח, שימו לב טוב, הרומח של הרוכב על הגמל, לא הגיע לברכיים של אותו גופה של מת מדבר. אז אומר המהר"ל, מה הכוונה? שימו לב טוב, הרועה צאן יושב על גמל, יש לו רומח ביד, והרומח שלו לא הגיע לברכיים של אותה גופה. אז איזה גודל הגופה הזאת? זה משהו שאי שומך לתאר. אומר המהר"ל, אחד מגדולי המקובלים, זה לא כפשוטו, זה לא הכוונה שהוא היה כזה ענק, זה לא מה שהגמרא מספרת לנו, מה אכפת לי שהוא ענק או לא ענק. אלא הגמרא באה למדת לנו סוד. יש לכל אחד מאיתנו שלושה רבדים, נפש, רוח ונשמה. בואו נקרא לזה ברמה יותר פרקטית, יש לי גוף, יש לי לב, שזה אני באמת, ויש לי השגות, שכל. בדרך כלל, ההשגות זה החלק הכי גבוה אצל האדם. אני, יש לי השגות מאוד גבוהות, למרות שאני לא מתנהג ככה בפועל, כן? אני יכול, לא אני אישי, זה סתם, אדם יש לו השגות מאוד גבוהות, אני מבין איך אדם אמור להתנהג, איך אדם אמור להיות, אני לא בפועל כזה. אני, נגיד, בשכל שלי נשר, בפועל אני צו. זאת אומרת, אני לא מצליח ליישם את כל המציאות הזאת. אותו דבר מבחינתנו, שפעם היה שלושה חלזונות, ששדדו צו.
הצו הלך למשטרה, התלונן. אמר לו שזה תתאר לי איך היה השוד. הוא אמר, זה היה כל כך מהר, לא שמתי לב מה עשו לי. כל אחד עם המימד זמן שלו, שימו לב טוב. אבל אני מבין שאני מסוגל להיות נשר. אני מסוגל להיות, לא יודע מה, מטוס קרב, אבל אני צו. בפועל אני לא מצליח ליישם את זה. אני מבין בשכל, אבל אני לא מצליח. ההשגות זה חלק הכי גבוה שלי. באה הגמרא מספרת שאפילו ההשגות שלהם, זה כמונה הרומח, למה? הגוף זה הגמל, הרוכב, מי שיושב עליו, זה האני העצמי שלי, והרומח ביד זה כביכול ההשגות שלי, אפילו ההשגות שלי לא הגיעו לברכיים של אותו מת מדבר. אז אם התורה מספרת לנו שהם נפלו בדבר כזה של, נקרא לזה, הם לא ראו נכון, אני לא יכול לשפוט אותם, כי אני לא יכול להבין את ההשגות שהם היו לו אז. אני לא יכול לשפוט אותם, אני יכול אבל ללמוד מהם. ואם הם נפלו בכזה דבר, אין שום סיבה בעולם שאני לא ייפול. אם אני יוצא מזה בחורה מסוימת ואני רוצה אותה מאוד, יכול להיות שאני נגוע, ואני כל כך רוצה אותה, אז אני אעוות את כל ההסתכלות שלי רק כדי להישאר איתה. המרגלים כל כך רצו לא להיכנס לארץ, שהם בחרו לראות משהו עקום לגמרי רק כדי לא להיכנס. אדם לא רוצה להחליף עבודה, לא משנה מה, אני יכול לעוות את כל התמונה לגמרי, רק בגלל, שימו לב טוב, שאני רוצה את זה. אני רוצה את הארץ המובטחת, אני רוצה דבר מסוים, ואני יכול לעוות את כל התמונה, כי אני נגוע, אני נגוע. אני אומר את זה לכולנו, כי אנחנו חוזרים על זה הרבה, הרבה בהרצאות שלנו, כי לצורך העניין, כל אחד רווי בתירוצים. אני הייתי שבת שעברה, היינו בכינר, במלון, היה סמינר של ארגון שנקרא ערכים, סמינר מאוד נחמד, היה שם אחד שהוא מדען גרעין. לא יודע אם אתה שלא יודע את השם שלו, אולי הוא לא רוצה, אבל מדען גרעין בקור בדימונה, אדם מאוד מאוד רציני. אשתו התחזקה, נקרא זה חוזר בתשובה, אני לא אוהבת הגדרה חוזר בתשובה, אבל התחזקה, נקרא זה ככה. הוא ממש לא, ממש לא. מה שכן, הוא אמר, אני אדם רציני, אני מוכן להתקרב, אבל אני רוצה להרגיש את הניצוץ. ניצוץ. ואני בחיפוש אחר הניצוץ. הוא אומר, ואני לא שוקט על שמריי, ממש לא. הוא אומר, אני אפילו שמתי ציצית. שימו לב טוב, שהוא בלי כיפה, בלי כלום. זה לא קשור באמת, שני דברים שונים, מה זה קשור? סיפרתם כבר על הציצית באומן? סיפרתם את זה? בלאסו? לא סיפרתם? היה לי חבר, לפני 25 שנה טס לאומן. זה לא כמו היום, כל אחד אומן, אומן, ראש השן, כל ההתלהבים. פעם זה היה מסירות נפש, מסירות נפש. הוא נסע לאומן, שני חסידים חמודים, הגיעו, אני סיפרתי לכם את זה נראה לי, הם הגיעו לאיזה מעיין מים, לטבול. הם באים להוריד את הבגדים, פתאום הם מרגישים עצם מהתחתית נדבק לבגב. הם מסתובבים, רואים שני ז'לובים רוסים, שני ז'לובים רוסים ענקיים, רואים דם מאפיה פלוסקה, תביא מאני. עכשיו הם לא רוצים איזה כסף, זה אוקראינים, ראש כזה ענק, איזה פחד, מה לעשות עכשיו? עכשיו הם שני חסידים חמודים, מה הם מבינים בהם, נינג'יצו, במשהו, מה הם יכולים לעשות עליהם? קיצור, החסיד הזה הוציא את הציצית שלו, עשה להם ככה. אמר להם, דם מאפיה ישראלה, תיזהרו! עכשיו, הרוסי לא הבין מה זה, מה זה הדבר הזה? אולי זה לסו, לך תדע מה, אולי זה משהו נשק לא קונבנציונלי של המוסד, לך תדע. הרוסי ראה את זה, אמר לו, לא, חרשו, כרגילה, לא, פשרסה, הולך, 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 לא עושה כלום, לא, מה אני... הוא אמר, איזה קטע, תראה מה זה, כולה 15 שקל. אתה מבין? שכפץ קרמי, אתה מבין, זהו. למה אני אומר לכם את זה? אמר אותו, לא, כי זה באמת לא קשור, אני יכול ללכת עם ציצית בלי כיפה, זה לא כאילו עסקת חבילה, או שאני זה הכל. זה סתם, אני אומר לכם, סליחה, אני עוצר פה את ההרצאה, ואני חייב להגיד לכם את זה. יש טעות יסודית אצל בני אדם. יש כאלה חושבים להשתנות, הכוונה היא או שחור או לבן. זאת אומרת, או שאני נגיד כעסן ברמות שאני שורף את המדינה, או שאני הכי רגוע שבעולם, זה נקרא להשתנות. מה פתאום? עצם זה שאני הצלחתי להתגבר פעם אחת, זה נקרא שינוי. היה, ניסו לברוח מקבר, אני כולי גם מולי מה, מבית כלב, מבית סוהר של אשל, אשל קוראים לזה, בנגב, 10 אסירים ביטחוניים. אז 10 אסירים ביטחוניים שלא רואים בעיניים, כאילו ככה של מסר עולם, ככה קבורים שם, אמרו נברח, איך הם ברחו? תקשיבו טוב, חפרו מנהרה, חפרו מנהרה מתוך הכלא. עכשיו, איך הם חפרו מנהרה? אין להם פטיש, תוריה, אין להם כאלה דברים. עם כפית, כפית, כל יום קצת, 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 לאט, כן. אותו דבר התקדמות בחיים בכל דבר שאתה רוצה לברוח ממנו. זה לא שינוי מהקצה אל הקצה, זה כפית. מה זה כפית? בקטנה, אני עושה היום משהו קטן, אבל אני עושה, אתה מבין, אני עושה. ששותה מרק, ששותה מרק, ככה, לא. כפית, אחרי כפית, לאט, אתה גמרת את הצלחת בסוף. אותו דבר, זה מה שאני אומר לכולנו.
להשתנות זה לא הכל לא כלום, זה לא שאני, או שאני רשע, או שאני צדיק גדול. מה זה שטויות? מי צדיק פה? מי רשע? אף לא צדיק, אף לא רשע. אנחנו משתדלים אבל צד אחד להתקדם לכיוון האור, נקרא לזה ככה, אוקיי? זה הרעיון. ממילא, אותו אחד אמר, אני אהבתי את זה. מה אני חפש את הניצוץ? חפש את הניצוץ, ואני משתדל. אני הייתי אפילו באומן אמר וחיפשתי את הניצוץ ו... מה זה עשה לי משהו? אני לא אומר שלא. אתה מבין, 20,000 איש עומדים ליד מעיין, עושים תשליך, זה עושה לך משהו. אבל עדיין אין לי את הניצוץ. אני מאוד נהניתי שהייתנו בסמינר, אחד הרבנים כאילו הרב אהרון לוי, הוא ענה לו תשובה יפה, שנהניתי ככה מהתשובה. הוא אמר לו, תדע לך שמה יקרה מהניצוץ בחיים לא יגיע. זאת אומרת, אסור לי לתלות את העבודה הרוחנית שלי, או את הדרך שלי בחיים, בניצוצות. ניצוצות זה נחמד, יש, יש, אין, אין. לא בזה תולים אמת, נקרא לזה ככה. וממילא אומר, תשאף שהניצוץ יגיע, אבל בוא ניתן לך עצה. במקום שאתה תחפש את הניצוץ, תעבוד על עצמך. מה הכוונה? אני אסביר לך בשפה שלי, לא זה מה שהוא אמר לו. מכונית, איך מניעים מכונית? אני עם הסוויץ' מסובב, אז לא שאני מכיר כזה את המכוניות, אבל נגיד, פחות או יותר, המצבר נותן איזשהו מצד חשמלי, ואז יש לנו את הסטארטר, ואז ממילא אחרי זה המנוע והגלגלים, והכל בסדר. מה קורה במצבר מת? זה אם יש ניצוץ, אבל מה קורה במצבר מת? אז דוחפים את האוטו, הגלגלים מתחילים לסובב את המנוע יכניס את הכוח החשמלי, ואז המצבר ידלק. זאת אומרת, במקום מבפנים החוצה, אני אלך מבחוץ, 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 פנימה. מה זאת אומרת? הוא אמר לו, אותו רב, אני אהבתי את התשובה שהוא ענה לו, במקום לחפש את הניצוץ, יש כלל. והכלל הזה אומר שאחרי המעשים נמשכים הלבבות. עד הרבה, אני אעשה מעשים חיצוניים אפילו, שימו לב טוב, שהם לא באמת, אני לא נמצא במקום הזה. ואני אומר שהעצה הזאת יכולה לקחת לכל כיוון שתרצה. בזוגיות שלנו שקשה לנו. זוג קשה להם, בזוג הזה, הם עברו משבר קשה, הם לא מדברים אחד מהשני, לא משנה מה. אני אעשה פעולות חיצוניות, שימו לב טוב. למרות שאולי אני אפילו לא שלם איתם. אני אפילו לא נמצא שם. אבל אני כן אשתדל להיות שם, ואולי אחרי המעשים נמשכים הלבבות, ופתאום הניצוץ יקרה. אותו ניצוץ שאישה יכולה להגיד לי, תשמע, רב, אני לא מסוגל לראות את בעלי כבר, לא מסוגל, אני לא רוצה לדבר איתו, לא רוצה לראות אותו, רבנו, אני לא, לא שייך, לא שייך. זה לא בדיוק. יכול להיות שאם אני אעשה פעולות נכונות, אז אדם, נכון, הלב שלי לא נמצא שם. אבל אני אעשה את הפעולות החיצוניות, ואם הפעולות יימשכו הלבבות. הנקודה הזאת היא נקודה מאוד חשובה עבורנו, בגלל הרעיון הזה שיעקב בא לבקש ברכה מיצחק, הוא לבש עליו פלומה כזאת של עיזים. שימו לב טוב. פלומה של עיזים. למה יעקב היה צריך להתחפש? מגלים חז"ל את הסוד הכי חשוב אולי מבחינתנו. שיהודי בחיים, בחיים, לא יכול להתנתק מהשורש האמיתי שלו, מהנשמה האלוקית שבו. אסביר למה אני מתכוון. גם אם נעשה את כל העבירות שבעולם, משהו פנימי פנימי יישאר. כשושנה בין החוכים, חזן אומרים. מה זאת אומרת? שושנה יש לה גם קוצים וגם את השושנה. והשושנה תמיד יותר גבוהה מהקוצים. החלק הטוב שבי תמיד הוא יותר מהחלק הרע שבי. תמיד את זה, רק אני גם לא רואה תמיד, אז אני אחפש את זה. בנקודה הזאת אני רוצה להגיד לכם, מכיוון שדיברנו קצת על שמות. אני לא כך מאמין שאנשים בקיאים בשמות. יש הרבה שרצים לכל מיני רבנים, ועוד הרב, אנחנו מתאימים בשמות, תסתכל לפי השמות, אנחנו... היה יהודי אחד שגר בירושלים, היה גר בירושלים, קראו לו הרב ישראל יעקב פישר, זיכרונו לברכה. הוא היה אדם שבקיא בשמות באמת, שימו לב טוב. אני שמעתי על בחורה שלא לא בישראלי, את הנשואה, ברוך השם, לטובה, אמא שלה חלתה באיזשהו נגיף כזה, שהרופאים לא הבינו מה זה הנגיף הזה. לא הבינו, לא מכירים כזה נגיף. כל האנטיביוטיקה שקובעת בעולם, האנטיביוטיקה לא התאימו. פשוט הפציצו את אמא שלה באנטיביוטיקה, אולי משהו יעזור. הם רצו לרב פישר, שהיה בקיא גם ברפואה, שיגיד אולי אם יש פה איזושהי בעיה. הוא ביקש את השמות של ההורים, שימו לב טוב. הוא מסתכל בשמות, הוא אומר, אין בעיה בשמות. ואז הוא שואל את האישה, תגידי, את מקפידה על אמא שלך? יש לך איזשהו קפדה על אמא שלך? את כועסת עליה במידה מסוימת, בסיבה מסוימת? היית ניתה לבנה. הוא אומרת, למה הרב שואל? הוא אומר, אני רק שואל, תגידי לי אם יש כזה נקודה או לא. ואז היא סיפרה שלא לאף עם ישראל, אבא שלה נפטר בגיל צעיר, ואימא שלה נשארה עם ארבעה יתומים, ועד גיל חמש, היא הייתה בת חמש, הייתה ילדה קטנה,
אז אמא שלהם הייתה רק בשבילהם. בגיל 5 אמא שלהם התחתן פעם נוספת עם אלמן צעיר, שהביא לה הביתה עוד 5 ילדים. אז פתאום נהיינו 9 ילדים, ואני צריכה להתחרות על האהבה של אמא שלי עם עוד 5 אנשים זרים. שעד הרבה, בגלל שהם כביכול ילדים זרים, מאוד ניסתה להשקיע בהם, מאוד ניסתה לקרב אותם. אחותי הגדולה, זה לא אחותי הביולוגית, הייתה גרה איתי בחדר, הייתה מרביצה לי בלילה. אני הפכתי להיות ידה קנטרנית, בחיינית, אני התחלתי לסנות את כל העולם, לעוד שהבנתי את אמא שלי. אני היום למפרע, היא אומרת, חס ושלום, אני חושב שאמא שלי עשתה את הצד הכי חכם בעולם, כי לצורך העניין, היום אם לא הייתה מתחתנת, הייתה אישה מבוגרת, ממורמרת, והיום היא סבתא שמחה, פעילה, ממש חיה. אבל הרב שאל אותה, את מקפידה על אמא שלך? יש לך איזשהו משהו שאת כועסת עליה? היא אמרה, כן. הוא אמר, את מוכנה לסלוח לה? את מוכנה לסלוח לה? היא מסתכלת על בעלה, זה לא משהו פשוט. תבינו שזה זה, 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 זה כעס של הרבה זמן, של כמה שנים. זה לא של יום אחד. מסתכלת על בעלה, בעלה אמר לנו, היא אומרת, לרב, אני מוכנה. הם הביאו עוד 2 רבנים, עשו בית דין, זה נקרא, ועשו לה התרת נדרים. ואמרו לה, מחו לך, מחו לך, מחו לך. היא מחלה בלב שלם לאמא שלה. היא אומרת שלמחרת מצאו את הנגיף של אמא, נתנו לה אנטיביוטיקה והכל עבר לה. הרב פישר נפטר גם למחרת. היא אומרת, תראו אבל איזה הרגע האחרון, אם לא הייתי יודעת את זה, אולי הייתי נשארת כל החיים ההרגשה הזאת, וזה דבר מזעזע, רק לחשוב על זה, שלפעמים אנשים שאתה הכי אוהב אותם בעולם, כביכול, אמא שלך, מה אתה... יכול להיות, אם אני קצת מקפיד, אם אני קצת כועס, אם אני יש לי משהו בפנים, יכול להיות שחז שם, אני גורם למישהו אחר בעיות בחיים. תבינו טוב. אולי אני סתם, עם ההתנהגות שלי, אני עוצר פה משהו. אני רוצה לחזור למה שאמרנו. קודם כל, לכל אחד מאיתנו יש ארץ מובחרת. יש לו משהו שהוא רוצה, הוא רוצה להגיע אליו. בדרך יהיה חייבים דברים מסוים לעכב אותו. או 10 מרגלים, כמו אצלנו, שלצורך הנה 10 מרגלים זה הכוונה היא האופציה המקסימלית, אין לך יותר מ-10, 11 זה כבר 10 ועוד 1. זאת אומרת, זה המקסימום ההפרעות האפשריות לבן אדם עד שהוא יגיע לארץ הנבחרת. לצורך העניין, דווקא אם הוא יתמיד, איך מישהו שלח לי את הכתבה הזאת, אז הוא רשם לי, מי שלא נכשל, לא חי. אתה יכול, כמו שתגיד לי, כאילו מי שחושב, אז משהו חי. מי שנכשל, סימן שהוא חי. ואדרבה, אם אני אכשל, אבל אני אמשיך לקרום, ייתכן שאני אגיע כן לארץ המובחרת. יכול להיות שאני טועה בכתובת. מישהו סיפר לי, איזה רוסי אחד. ניגש לחנות. אמר, מציא פתק, אני עולה חדש, רוצה גבינה, קוטג', סתם לא, אני לא קונה קוטג', רוצה שתי חלב, ביצים. מסכן, האום גם מסכן מדבר לאט. הוא אומר למוכר, חמוד שלי, באמת, את השפה שלך חבל הזמן, העברית שלך טובה, אבל פה זה חנות נעליים בכלל. חבל על המעמד שלך. לפעמים אני מתאמץ כל כך, אבל לא בכיוון הנכון. אני כל כך רוצה משהו. אבל אולי הארץ הזאת היא לא ארץ שהאלוקים מייעד לי. אולי הבחורה הזאת היא סתם דבר שאני רוצה כרגע. אבל מי אמר שהיא באמת הארץ המובחרת בשבילי? מי אמר שזה הנקודה שאני צריך להגיע? אני רוצה איזה בחור מסוים. אני רוצה איזה עבודה מסוימת. אני רוצה איזה מקום מגורים. אולי בכלל אני סתם כל מרגל שיש לו אינטרס פנימי מאוד מאוד נחות, נקרא לזה ככה. לכן אני לא רואה את האמת. עם האמת הזאת אני צריך ללכת, לחפש את הניצוץ, אבל לא במקום אחר, את המקום אצלי בפנים. ואם הניצוץ לא מגיע לבד, אולי אני אניע את המערכת והניצוץ יגיע. וכדי להמחיש לנו את זה, החז"ל אומרים שזה הרעיון של עשיו ויעקב. בחיצוניות אני עשיו. בחיצוניות אני צב כזה. בפנים יש לי נשמה אלוקית שכבולה כביכול, אני יעקב. בפנים הוא כבול, הילד הזה שכבול, שהוא צמח, הוא כבול. הוא רוצה לדבר והוא לא יכול. הוא רוצה להגיב והוא לא מצליח. לפעמים הוא כל כך רוצה להגיד לאשתי מה אני חושב, אני לא מצליח. אני מפחד להגיד, אני לא יודע איך יגיבו שמים אני אגיד. אם אני אגיד באמת האמת, איך יגיבו? איך יגיבו? אז השאלה היא פשוט מאוד של נקודה אחת. השאלה איך אומרים אותה. איך אומרים את האמת? זה סוד כל ההצלחה. אבל את זה נלמד בעזרת השם אחרי ההפסקה. סיפרו דברים טובים, אמרו שכדאי לבוא לשמוע. אז באנו. מבחינתי זה הדלק לכל השבוע, שמח להגיע לכאן עוד ועוד. מצטער על הפעמים שאני לא מגיע, והלוואי ונמשיך. כאן הפעם הראשונה שאני ואשתי הגענו לכאן. אמירה ממש נחמדה. משבוע לשבוע זה רק מתמלא, זה לא יאמן, זה לא... פשוט תופעה.
זכרתי לה חסד נעורייך. פתאום הוא נזכר. אולי? אולי בורא עולם זוכר לי חסד נעורים כאילו? ריבונו שם זנים בעבר מצווה, אתה זוכר? קח את הנקודה הפנימית, המרכזית, הנשמה היהודית שבך, תחיה אותה. אל תיתן לה לדרוך. ממילא אלוקים אומר, אתה עושה את שלך, אני אעשה את שלי. אבל קום תעשה. לכתך אחריי במדבר, וגם אני במדבר! יש לי הרבה דברים שקיבלתי, ואני יודע מה לעשות איתם. אבל יש לי נשמה, ואני ממש לא יודע מה לעשות איתם. יוצאים פה בהרגשה שאין לה תחליף. צריך לשמוע בשביל להבין. האווירה מאוד, מאוד חברותית, מאוד נעימה. מתחברים לאנשים ולנושאים שמדברים. כיף גדול. חזק ביותר. חבל על הזמן. היה מצוין. צריך כל השבוע, לא מספיק פעם אחת בשבוע. חבל על הזמן. אין לי מילים, פשוט חבל על הזמן. מאוד. יש לו קריזמה אדירה. מעולה. מעולה. היה מעולה. נבוא עוד הפעם. ופעם ראשונה ולא אחרונה. וננסה להגיע לאיזושהי מסקנה מעשית בכל עולם התמורות הזה, שלמעשה לפעמים אני קם בבוקר ומרגיש שאני צב. לא מתקדם כמו שהייתי רוצה להתקדם, לא עושה... צב זה חיה חמודה מאוד, יש הרבה קצת לגדל אותה, כי יש לזה נגיף מסוים של טיפוס הבטן, חס ושלום. שאם מתעסקים את המצבים יותר מדי בידיים, זה יכול להגיע במאכלים וכן הלאה. לא משנה, קודם תעשו מה שאתם רוצים. אבל לעניינו, הכוונה היא שפתאום אני איתי, פתאום אני לא מתקדם. יש לי שתי אפשרויות לבכות על זה או להחליט, אוקיי, אני צב, בוא נוציא את המקסימום מהצב שבי. הרעיון שזה הרעיון של ארץ הנבחרת, ארץ המובחרת, ארץ שאני רוצה להגיע אליה, ארץ שאני רוצה משון רצון להגיע לאיזשהו תכלית מסוימת, מקום של שלווה ונחלה, בדרך יהיו לי מרגלים. אנשים שיעצרו אותי, אנשים שיגידו לי לא כדאי לך, אנשים שיגידו לי, תשמע, זה לא בשבילך, אנשים שינסו להיעט את ההתקדמות שלי, קראנו רק כמה, אולי עוד איזה אחד, שניים שרק תקבלו מושגים, כן? שהמורה אמר לו שהוא טיפש מדי, מכדי ללמוד. ויעץ לו לפנות לתחום בו, הוא יצליח קצת יותר לזכות בזכות האישיות הנחמדה שלו. ומי זה היה שאמרו לו שהוא טיפש מדי? תומאס אדיסון, מי שהמציא את נורת החשמל בין השאר, תדעו לכם שהוא המציא הכי הרבה פטנטים בעולם, זה 1,093 פטנטים. 1,093 פטנטים, האדם הזה המציא, זה בכלל לא הגיוני. אמרו לו שהוא טיפש מדי. הוא פותר מעיתון מכיוון שהוא חסר דמיון, ולא לו רעיונות מקוריים. מי זה? וולט דיסני. שמעת? וולטר דיסני, מה שיודע בשביל אתה משמע, הוא לא יצירתי מדי. תראה כמה אנשים בדרך יכולים לעצור כל כך הרבה פוטנציאלים, כל כך הרבה מציאות מסוימת, שכאשר היה איזשהו רב שהגיע לעיירה, או לא שמעתם את זה פעם, הגיע פעם לרב לעיירה, שאין שם לא בית כנסת כמעט, לא ישיבה, לא שום דבר, הוא נעמד על גג של בניין, והוא אמר לזה שמערך אותו, יו, אני רואה פה בית קברות ענק. מה, איזה בית קברות? אין לנו פה בית קברות בכלל. מה, אני רואה את האנשים שהולכים ברחוב, וכביכול, הנה פה קבור הפוטנציאל הזה, פה קבור הפוטנציאל הזה. אנשים הולכים ברחוב, כביכול, עם פוטנציאלים אדירים להגיע להשגות רוחניות. להתמקצע בתחומים שהם יכולים לפרוח בהם, והם פשוט קבורים. כי ככה זה, ככה זה. אחרי כאשר שאל גוי פעם אחת את בעל התניה, בעל התניה זה... ראשית חסידות חב"ד, הוא שאל אותו, תגיד לי, למה אלוקים שואל את אדם הראשון אייקה? מה, הוא לא ידע איפה? הוא מדבר איתו. הרי אלוקים מדבר עם אדם הראשון, שואל אותו אייקה. הנה אני, מה, איפה אני יכול להיות? מה, אבל אתה מדבר איתי, מה? אלא הוא שאל אותו, תגיד לי, הרי למה חטאת? למה, אז מה אדם הראשון? אלו, האישה, היא... הוא שואל את האישה, למה חטאת? הנחל. הוא שואל את האדם אייקה, הכוונה היא, למה אתה נגרר? האדם צריך להיות גורר ולא נגרר. אייקה, איפה האישיות שלך? איפה העצמיות שלך? למה נגררת?
ולכן כדי שאדם יגיע לארץ הנבחרת, להשתנות בבת אחת זה בלתי אפשרי. אז יש לי כל מיני אפשרויות להשתנות. האחד זה מעשים. מעשים אפילו שאני לא מחובר אליהם ברמת העיקרון, אבל אני אעשה מעשים כדי שאחרי המעשים נמשכים הלבבות. והמעשים יהיו אפילו חיצוניים, לכן אמרנו שהפלומה של השיער של עשיו, שיעקב התלבש בחיצוניות שלי, היא לא מי יודע מה. אבל הפנימיות שלי נקייה. ולכן אם אני אעורר את הפנימיות, ייתכן מאוד שגם החיצוניות אחרי זה תתהפך לצורה חיובית, ואמרנו שעיקר השינוי צריך להיות שינוי עבור עצמי, לא בשביל אף אחד אחר. אני עוזר לאחרים, אני משתמש באחרים כדי לעזור לעצמי, את הכוח של האגואיסטיות, האנוכיות, זה לא דווקא כוח רע, אלא אני צריך להשתמש בו לסיבה הנכונה, וזה השינוי העצמי, ולכן אני צריך להרגיש כאילו מדברים איתי, בשבילי נברא העולם. יש פסיקתא דרב כהנא הזה, שהוא חלק בתורה שבעל פה, שכתוב שבמעמד הר סיני, כתוב שפנים אל פנים דיבר השם אלוקינו איתנו. האלוקים דיבר אותנו פנים אל פנים. ושם הגמרא אומר, הפסיקתא אומר דבר יפה, זה כמו שאתה נכנס לבית, למשל, אתה רואה תמונה של בן אדם. רגע תמונה של דיוקן של מישהו. זה קטע כזה שלא משנה לאן אתה הולך, אתה מרגיש שהוא מסתכל עליך, נכון? לא משנה לאן אתה, כאילו, עכשיו, גם מישהו מהאנשים, כל אחד ירגיש שהוא מסתכל עליי. הוא חזר שאותו דבר במעמד הר סיני, אלוקים דיבר אל כל השלושה מיליון שהיו שם, אבל כל אחד ירגיש כאילו אלוקים מדבר אליי, אליי. כל אחד צריך להרגיש, האלוקים מדבר אליי. כביכול, בוא נגיד כמה בני אדם יש בעולם, נגיד 6 מיליארד, סתם דוגמה, כן? זווית שרק אתה רואה אותה, שאלוקים מדבר אליך, אליך. לכן אני משווה את עצמי לא אל אחרים, כי זה לא קשור, כל אחד עם הכוחות שלו. אני צו, זה נשר, זה... ואני מסתכל, אבל האלוקים מדבר אליי, אליי, לפנימיות שלי. ודורש ממני להשתנות. כף אחרי כף, תברח. תברח מהבית סוהר שאתה בו נמצא. אבל תתחיל לעשות את המעשים. אז כדי להוציא אתכם עם משהו מעשי, אספתי לעצמי כל מיני דברים שאני אמרתי לעצמי, אז אני אומר גם לכם. כל מיני צעדים קטנים שכדאי אדם לעשות. זה צעדים, אני כתבתי לעצמי לזוגיות, שאני אשפר את הזוגיות שלי בעזרת השם. אז אני אומר לכם גם, האחד כתבתי לעצמי, הכירו בכך שבן או בת הזוג שלכם חשוב. מה זאת אומרת? כיוון שאמרנו שאדם מרגיש בשבילי נברא העולם, בצלם אלוקים נברא האדם, מאוד חשוב לנו להרגיש חשובים. סתם, תבוא לאשתך, תשאל אותה מה דעתך על. אתה כאילו מתייעץ איתה. אל תוריד להנחתות, כאילו אני החלטתי, אני אמרתי, אני מבין. לא, תתייעץ איתה. אתה יכול להגיד לה, אני לא אעשה את זה אם זה מפריע לך. כאילו, ואני לא אעשה את זה. סתם דוגמה, אמרתם שיצאנו אתמול למסעדה? אני לא בא לצאת למסעדות, אוקיי? אין לי מה לעשות למסעדות. סתם אני פה בריבון אוכל. אני אוהב את הספגטי של אשתי, תן לי איזה דג, מה אכפת לי, לא פסי, פסי. אבל אשתי מאוד אוהבת את זה. אז אוקיי, אוקיי, בוא נצא למסעדה בכיף, למה לא? אז דבר ראשון, להכיר בכך שבן הזוג חשוב. 2, חיוכים. שים לב טוב. מהיום, אתה מתחיל לחייך. אתה מתחיל לחייך לבן הזוג שלך, סתם אתה קם בבוקר, אתה בא הביתה? חייך, חייך, רמי, לא. אני אומר לעצמי, אני רואה את עצמי, אשתי לא שומעת עכשיו, אני יכול לדבר חופשי. אני מגיע הביתה ככה, אולי הבכיין. חייך, מה אכפת לך? תבוא לאשתך, מה נשמע? אבל אני כבר אומר, חיוך צריך להיות אמיתי, שיצא מהלב. דבר שלישי, כתבתי לעצמי, יש שתי שאלות שאני צריך לשאול את עצמי. שאלה אחת, זה שאני צריך לשאול, מה אני יכול לעשות למען הצד השני? מה אני יכול לעשות למענה? ושאלה שנייה על עצמי, מה אני יכול לעשות כדי לגרום לצד השני הנאה קצת נוספת? איך אני יכולה לשמח את בעלי יותר? איך אני יכולה? תלכי הבאה, תחשבי על זה, תהי יצירתית, ממי, את גם ככה... תהי יצירתית, איך אני יכולה לשמח אותו? סתם, הפתעות. לכן, איך אנחנו עושים את זה? דבר חמישי כתבתי לעצמי, לבטא את הערכה והכרת הטוב שלכם. אל תשמור בלב את הכרת הטוב. תגיד תודה. על כל דבר קטן, פשוט תגיד תודה. תן לה הרגשה שאתה מעריך את זה, זה הכל. שאתה מעריך כל דבר קטן. זה עושה חשק, אתה מבין? זה נותן כוחות לבן אדם. אחרת סתם, אני לא מעריכים אותי. תשבח, אבל בכנות. תן כמה דוגמאות. למשל, אתה יכול להגיד, אני ממש מתפעלת מה שאתה עשית. מה שאמרת, נגע ללבי. מה זה מרגש, כאילו? אתה יכול להגיד לה, כל כך טוב לי, שאני יכול לסמוך עלייך. או ההפך, אני יכול לסמוך עליך. זה לא כך קורה, אבל נגיד. המשפט שאמרת לי לפני כמה ימים, מה זה עזר לי? כל נקודות קטנות, סתם, תזכרו את זה, תכתבו לכם, אני אכתיב לכם את זה בלי נדע. תודה על ההתחשבות.
זאת אומרת, אם אתה כותב לעצמך את זה, תשלוף לך את זה מדי פעם. מה אני אומר לה היום? התרשמתי מאוד מה... לא, כי לפעמים לא לך בראש, לא לי בראש, הרב, אין לי מה להגיד לה, אין לי מה להגיד לה, מה הבעיה שלך, אתה גם כן, לחץ. אני אוהב אותך, כאילו. אמרתי את זה למישהו ש... אמר, הרב, מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה? התחתנתי איתה, לפני החתונה אמרתי לה, אני נשוי 10 שנים, אם זה ישתנה, אני יודיע לה. למה צריך להגיד לה את זה? להגיד, מה העניין בזה? דבר שביעי, כתבתי לעצמי הקשבה. הקשבה, להקשיב לשני. כתב לעצמי, הקשבה עלולה להיראות כפעולה פסיבית. משום שאנחנו יושבים ומניחים למילים לחדור דרך אוזנינו, אבל הקשבה יכולה להיות אחד מהביטויי החסד. אני עכשיו מקשיב לאשתי, אני עושה מצוות חסד. אני לא מקשיב, נו, תגמור לדבר כבר, איזה שטויות, חס ושלום. אני מקיים מצוות חסד, אני מקשיב לה. תבין שאתה עושה מצווה, על כל דבר אתה יכול להסתכל על זה סתם. אתה מחתל את התינוק, או את מחתלת את התינוקת, כן? 5 פעמים כבר חיתלתי אותו. במקום להגיד 5 פעמים כבר חיתלתי אותו, יש לך 5 פעמים שזכית לעשות מצוות חסד עם הילד. 5 מצוות זכית. זה זכות, איזה כיף לך. דבר... לא משנה. תראו לי פה 9 כבר. מתנות. לקנות 1 לשני מתנות. אבל כתבתי ככה, מעבר למתנה עצמה, אנחנו מעבירים מסר שאכפת לנו. שימו לב טוב. בזה שאני מביא לאשתי מתנה, אני מעביר לה מסר אכפת לי ממך. עכשיו, כתבתי ככה, ככל שהמתנה מגלה מחשבה רבה יותר, כך היא תתקבל ביתר שמחה. זאת אומרת, זה לא משנה בכלל המחיר, זה תלוי בהשקעה. זאת אומרת, אתה יכול ללכת למשתלה, לקנות שתיל ב2.5 שקל, בסדר? זה שתיל של אמנון ותמר, שני קילו. תקנה שתיל כזה, 2.5 שקל עליי, אני אומר, זה גג שלנו, זה אפילו 1.80 שקל, השתלות היותר רציניות. אתה משקיע איזו עטיפה עסיסית, כותב לה איזה מכתב, אתה מבין? משקיע בו קצת, אתה מבין? שורף אותו בקצוות, כמו, אתה יודע, של פעם. מגלגל אותו, מגלגל אותו עם זה, עם סרט, עם סרט. כאילו, מצב זה בבקבוק, כאילו, אוקיי, יופי. תשקיע, ממי. והדבר האחרון, לחפש פעולות נחמדות, שיש לנו כיף להיות ביחד. אז אני רוצה רק לסיים לכם דבר אחד, שזה קצת יכניס לנו לאווירה אחרת, אבל... מישהו שלח לי את זה, עם זה אני אסיים לכם. יש לי זמן עוד איזה... כן, אני אגיד. אה? טוב, זריז, אל דברו, אני חייב להריץ רגעים. טוב, זה משהו שאני חייב לסגור את זה ככה, זה לא קל לספר לכם את זה, אבל אישה בשם פסיה שלחה לנו את זה, היא כתבה ככה, זה על הנשמה היהודית. היא הייתה באושוויץ, בסדר? והיא ראתה משהו שהיא אמרה, אני חייבת להעביר את זה הלאה, שתבינו איזה כוח יש לכל אחד מאיתנו. בראש השנה הובאו קבוצת בחורות לשטוף את הרצפה במפקדת ה-SS, כ-100 נשים. לפתע שמעתי צעקות. מבטי הופנה לכיוון הצעקה, ושערותיי סמרו, בדיוק מולי עמד ראש העיר לשעבר, המשומד, הכוונה זה יהודי שהתנצר, דוקטור גונשאר. הרוצחים היכו עד זוב דם. היהודי אתה או לא? צרחו לעומתו. עכשיו הוא השתמד, הכוונה שהוא התנצר, הוא כבר לא יהודי כביכול. הוא ספג מעלומות קשות, פניו נתעקמו מכאב. הוא לא זז. שתי השאלות יש לי לשאול אותך, שואל אותו הקצין אס-אס. האם עזבת את היהדות מרצון? ומי הם היהודים העשירים ביותר בעיר? תגיד לנו, אנחנו רוצים להוציא אותם להורג. גוטשנר עמד דומם, שפתיו מהודקות היטב, הוא לא מוכן לדבר. ואז הם לקחו עצים, הדליקו מדורה, לקחו מפח האשפה, לצערנו רב, ספר תורה. ואמרו לו, זרוק את זה, תשרוף את זה. דממה של מוות הסתערה ברחוב. גוטשנר, הגונשטר הזה, הרופא הזה, הוא היה וטרינר. אמר בקול רם, לא אעשה את זה. לא אשרוף את ספר התורה. את זה אהבתי. הנני יהודי, ותוכלו להקות אותי, ולא אכפת לי מאומה. הוא הפנה את מבטו למעלה, כלפי הקדוש ברוך הוא, ולחש, הוקל לי, הוקל לי. ושהוא מרים את קולו, הוא אמר, כל הזמן לא יכולתי לגלות או לסבול סבל זה. תמיד נשארת יהודי בנפשי, אני אוהב את השם אהבת אמת. הוא קד, כביכול קידה, כלפי המרצחים, אמר, תודה לכם רבה, מרצחים אדירים. החזרתם לי את הנשמה היהודית שלי. מכת אגרוף חזקה הפסיקה את שטף דיבורו, פניו החבירו, הם החליטו לזרוק אותו לאש במקום ספר התורה. הם נתנו את הבגדים לאחת מהחברות שתיתן את זה לאשתו.
הביא את הבגדים לאשתו, ואשתו, כאשר החזיר את הבגדים, הבחורה חזרה ואמרה, את מתפלט מגבורת נפשו של בעלה? אני אומר שגם האישה שלו, אישה לא רגילה, למרות שגם היא השתמדה, אמרה ברוך דיין האמת. ומצאו פתק אצלו בכיס. ואני מסיים עם הפתק הזה. הוא כתב, זה לא בפתק, בכיס שלו. השתמדתי כי רציתי פרנסה. פעמים נספור ביום הצטערתי על צעד זה. למרות הרווחה הכלכלית, למרות הכסף והעושר המדומה, הייתה הגרסה דיינקותה, הגרסה הילדותית שלי, של הילדות. דברי התורה שספגתי בילדותי. עכשיו יש כמה מילים שנשתמתו בגלל הדמעות, כתוב. מלחיות כי יהודית תעמוד לי הזכות של גרסה דיינקותה, לחפר אולי על החטא שעשיתי. אולי התרחקתי חיצונית, אבל פנימית תמיד הייתי מחובר. עם הדבר הזה אני רוצה לסיים לנו שתמיד נשאר מחוברים. אם זה לקדוש ברוך הוא, ואם זה אחד לשני. בוא נשאר מחוברים. בוא נדע שהשני צריך לפעמים את המילה הטובה, את המתנה, את המחמאה, את ההקשבה. כולנו צריכים את זה. מגיע לנו לקבל את זה. באנו לעולם בשביל עצמנו, אבל לא לשכוח גם את השני. בזכות שנעניק לשני, אז נהיה מחוברים יותר לעצמנו, לתכלית שלנו, לשם שלנו, לשליחות שלנו בעולם. שנזכה ככה, אמן כן יהי רצון.